שלום לכולם, ברוכים הבאים לקורס תוכניתן CNC של המינהל הטכני, והיום בתוכנת SolidWorks אנחנו נבנה את הפריט הזה. מדובר בחלק מאביזר זרימה, משתמשים בזה בדרך כלל לקירור של כל מיני רכיבים אלקטרוניים, כשפה בפנים מונח בעצם הרכיב והוא סגור פה בארבעת הקדחים שלו לאיזשהו מעגל חשמלי. והאלמנט כאן הוא בעצם נועד בשביל לאפשר לאוויר שעובר מצד לצד לקרר את החלק שנמצא בפנים. אז בואו נסתכל על מה יש לנו כאן. קודם כל נשים לב שיש לנו גם גוף שהוא דק דופן, בעצם 4 מילימטר, 152 מילימטר פחות 144 חלקי 2, זאת אומרת 8 חלקי 2, זה אומר 4 פה ו4 פה. כנ"ל לגבי הצד השני. המידה שנתונה פה לגובה היא 76, ואז יש גם כן את התוספת הקטנה של הפלנץ' הזה, כלומר כל האזור פה שמחבר את החלק, והיא 5 מילימטר. מכאן, משני הצדדים יוצאים בעצם סוג של, זה לא בדיוק צינורות, אפשר לקרוא לזה אביזרי זרימה כאלה, אחד בעיכול כזה של 90 מעלות וברדיוס 120 מילימטר. פה בעצם נתונה נקודה תיאורטית שהיא סוג של מרכז הרדיוס. כשקצה אחד שלו פה עוצר במרכז הפייס של הצד הזה, וכנ"ל לגבי הצד השני, אותו דבר. נשים לב שפה הרדיוס של הצורה הוא משתנה, לכן כשאנחנו נסרטט כאן את הצורה הזאת, את הסקיצה על הפייס הזה, יהיה כדאי להוסיף כבר אוטומטית את הרדיוסים. נתחיל לדעתי מבנייה של הגוף המרכזי, שהוא 152 על 128 ובנפח של 76 מילימטר על המיד פליין. בגלל שאני רוצה להתייחס פה לנקודה המרכזית גם של כל הגוף, זה ישמש אותי אחר כך בשביל לבנות את הקווים המנחים גם לפיצ'ר לופט פה וגם לפיצ'ר לופט שפה. אז בואו נתחיל. על הטופ פליין אני אשתמש בו, נעשה סנטר רקטנגל במידות 152 על 128, ואת כל זה אנחנו ננפח לעובי של 76 מילימטר, אבל כמיד פליין, כי אני רוצה להשתמש פה במרכז בשביל לסרטט אחר כך את קווי העזר אמרנו. יפה, עכשיו אני אמשיך לסרטט על הטופ פליין. הפעם אני אעשה סקיצה כזאת. אולי יהיה אפשר להשתמש בסנטר ליין. אני רוצה ללכת פה מהמרכז ימינה עד לפה, עד שאני מגיע פה לנקודה המרכזית, ואני ארד 120 מילימטר. 120 מילימטר הביא אותי לנקודה הזאת. את הנקודה הזאת, בעצם מפה אני צריך לבנות רדיוס סנטר פוינט ארק, מפה עד לפה, וככה לצאת ללמטה, עד שאני עוצר כאן. ואם לא עצרתם כאן, אז אפשר גם לבחור שהנקודה הזאת, כן, ככה, לבחור את הנקודה הזאת ואת הנקודה הזאת, ולהגדיר relation של הוריזונטל. ואז זה יהיה בנוי ככה. אוקיי, אז זה הקו העזר הראשון שלנו, אחד מיני רבים. על הטופ ליין נעשה עוד סקיצה חדשה. עכשיו נוסיף סנטר ליין עד לפה. ואז נוציא עוד קו ישר
ולאורך 75 אם אני זוכר נכון, בואו נראה. כן, הנה בבקשה, לאורך 75 בעצם מהדופן פה עד לפה. אני לא נוגע בינתיים בפלנצ'ים האלה, פה ופה, וגם לא בזה, כן? שלושת הפלנצ'ים שמחברים לי את הגוף, אני כרגע, אני משאיר אותם לשלב הבא, אני קודם בונה את הגוף עצמו. אוקיי, עכשיו יהיה אפשר לעבור על שרטוט פה על הדופן, ופה נשים לב שזה בעצם אותו מלבן עם פינות מעוגלות, הפינות הן ברדיוס של 15 מילימטר, משני הצדדים, זאת אומרת גם פה וגם מפה וגם מפה יהיה את אותו פרופיל שהוא 80, ה-75 זה מרכזי הקדחים פה של הפלנץ', זה המרכזים של, זה כאילו מתייחס למידה בין המרכזים של שני הקדחים האלה. זה 75-80, לעומת זאת זה המידה מהדופן פה עד לפה, לרוחב, ולגובה 60, זאת אומרת 80 על 60 אנחנו נעשה עכשיו מלבן, ועם רדיוס 15 בשתי הפינות, אבל נעשה את זה עם איזה טוויסט קטן בעלילה. קודם כל אני סוגר את הסקיצה שלי פה, עכשיו יהיו לי שתי סקיצות, כן? אחת של הקו הזה ואחת של הקו הזה פה. עכשיו אני אעשה על הפייס הזה, normal 2, סקיצה חדשה. center rectangle מהמרכז, אמרנו מידה 60 על 80. ואני גם כן אעגל את ארבעת הפינות ברדיוס 15. זאת אומרת פה, פה, פה ופה. V. אז נהיו לי בעצם פה, כמה זה? 8 קווים בעצם, כן? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 קווים. והכל טוב ויפה, כי זה בעצם מה שמגדיר לי את הסקיצה. ואני אצא. עכשיו אני רוצה להגדיר reference geometry. אני אגדיר פליין חדש. מפה, מהפליין הקיים, אני אמשוך אותו 75 מילימטר פה, בעצם שמאלה מהפליין הזה, ככה. ועליו אני אעשה שרטוט חדש, כן? של עיגול מהמרכז. ברדיוס 46 זה צריך להיות, אם אני זוכר נכון. כן, 46 זה הרדיוס החיצוני, אני צריך את הרדיוס החיצוני. אני עכשיו הולך לבנות את הגוף הזה והגוף הזה, עדיין לא חלול, אני אעשה אותם חלולים אחר כך בעזרת פונקציית של ביחד, כדופן 4, אבל בשלב הזה אני בונה הכל כגוף מלא, לכן הרדיוס החיצוני 46, שזה מה שאני צריך. אז זה מה שאמור להיות לי. אני רגע אחבא את הפליין הזה, נסגור את הסקיצה קודם כל, נחבא את הפליין, והנה פה נשארו לי, הנה הסקיצה הזאת וזאת. אז עכשיו אפשר להשתמש בפונקציית לופט, ולהגיד שמפה עד לפה יהיה לי כזה פרופיל. אני יכול להשתמש בסנטר ליין פרמטרס, ואז לקבל משהו כזה. כן, הוא בונה לי אותו ככה, עם כל מיני קווים מנחים כאלה נחמדים מסביב. אבל אפשר לעשות את זה גם בלי הקווים האלה, שזה הכל יהיה צורה אחת, ואני אראה את זה קודם כל אחרי שנבנה פה גם כן את הצורה. אני רוצה לבנות את זה קודם ככה, ואז להראות איך אפשר גם אחרת. אז בואו נתחיל אולי קודם כל מ-reference plane כאן. אני רוצה משהו שיהיה מקביל לפייס הזה, אבל ביחס לנקודה הזאת. כן, שהוא יעמוד עליו ככה. ואז, כן, אם אני פשוט מושך את זה,
אני יכול לסרטט פה סקיצה חדשה, אני צריך עיגול ביחס לנקודה הזאת, נקודת הקצה, גם כן 46 מילימטר. ואני אכבה את הפליין הזה עכשיו. אז הנה, זה היחס שיש לי. אפשר להשתמש כבר בסקיצה שעשינו כאן, ואז לעשות convert entities פשוט לצד השני. אם אני אדליק אותה לרגע, הנה, sketch 19 במקרה הזה, ואני אתחיל לסרטט פה על הפייס הזה, סקיצה חדשה, אם אני אבחר בסקיצה 19 ואני אעשה convert entities, אז הנה פשוט יופיע לי כאן על הפייס הזה, ה-convert entities של בעצם ההיטל של הסקיצה הזאת על הפייס הזה. אני לא צריך לסרטט את זה מחדש, אני פשוט משתמש בהיטל. ועכשיו כשאני ארצה להעביר פה לופט, זה יהיה קצת יותר מסובך. אני אצטרך לבחור קודם כל את זה, אחר כך את זה, ואחר כך center line parameters, את הקו הזה. ככה הוא מעגל לי אותו. עכשיו זה לא מעגל את זה בצורה הכי יפה. עושה פה כל מיני קווים כאלה מוזרים. אפשר אבל להעלים אותם. ועכשיו אני אראה איך בדיוק מעלימים אותם. הכל קשור בסופו של דבר בסקיצה שבנינו פה. ולכן אני צריך לחזור אליה. Edit Sketch. אני רוצה עכשיו לחבר בין כל 8 הקווים האלה, להפוך אותם בעצם להיות קו אחד. יש כזאת אפשרות, וב-search command זה נקרא, פה תקלידו spline, ופה יש אופציה, הנה, fit spline, אם נלחץ פה על show command location, על העין הזאת, אז יראה איפה זה נמצא. tools, spline, tools ו-fit spline. כן, כולם רואים? על ה-fit spline. מה זה נותן לי לעשות? זה נותן לי אפשרות לעשות חיבור של כל הקווים לקו אחד. closed spline, זה מה שאני רוצה לעשות. הטולרנס פה שמגדיר זה איזשהו טולרנס נומרי שאומר לתוכנה את המרווח המקסימלי המותר בין קו לקו. זה רלוונטי אחר כך אם אנחנו נרצה לעשות בנייה על הגוף שייצא פה ביחס לקווים האלה של כל מיני אלמנטים סופיים. לא משהו יותר מדי קריטי, אבל אם אנחנו נגדיר אפילו ברמה של אלפית המילימטר, זה ייתן לנו דיוק די והותר. כמובן שאנחנו יכולים לעשות דיוק פחות טוב, אבל כרגע בגלל שיש לנו כל כך מעט קווים, אז הדיוק הזה הוא אמור להספיק. ועכשיו מה שאנחנו צריכים לעשות זה פשוט לבחור באופן הבא את כל הקווים שלנו, אחד אחרי השני. ומה שהוא עכשיו בונה בעצם זה איזשהו קו אחיד שהולך להיות בקירוב של אלפית המילימטר ביחס לקווים הקיימים. ואם נלחץ V, אתם רואים עכשיו אם אני עובר עם העכבר פה מעל הסקיצה שלי, הוא מדליק לי את הכל בבת אחת. הכל נדלק בבת אחת. כל המסגרת. עכשיו נעשה אקזיט והוא יצק עלינו. או שלא יצק. אבל, אוקיי, בסדר. אז הוא כבר עשה את זה בצורה אחידה. עכשיו שימו לב מה קרה. קודם כל נעלמו לי כל הקווים החיצוניים. אני אכבה את הסקיצה הזאת רק שזה יהיה יותר ברור. נעלמו לי פה הקווים החיצוניים, אבל שימו לב, גם הצד השני נעלם. למה זה קרה?
בגלל שעשינו פה convert entities. עשינו פה convert entities לסקיצה הזאת. והיא עכשיו גם כן הפכה להיות קו אחיד. כמו הסקיצה שהיא נהייתה פה. הוא פשוט העתיק ממנה את כל השינויים. עשינו שינויים על סקיצה אחת, זה תרם לשינויים בסקיצה אחרת, מה שתרם לשינויים בכל הפרמטרים של הלופט פה. וככה גם זה וגם זה נהיה הכל חלק. אוקיי, עכשיו נשאר לי לעשות את הפילטים פה של 5 מילימטר. נבחר את הפייס פה ואת 4 הפינות. כי זה המידה שיש לי כאן. הנה, טיפיקל R5, זה הרדיוס הכללי שיש לי פה בכל הפינות. עכשיו אני צריך לעשות של ל-4 מילימטר, אבל אני אעשה אותו באופן הבא. אני צריך לבחור את שתי הפייסים כאן וגם את הפייס מלמעלה. של, להשאיר 4 מילימטר עובי דופן ולבחור גם את הפייס פה, גם את הפייס פה וגם את הפייס פה. ואם הכל יצא טוב, אז בבקשה, ככה הוא אמור לחתוך לי את החלק. אם נעשה לרגע חיתוך, אנחנו נראה את החלק מלמעלה באופן הבא. כל הקווים חלקים בפנים. אוקיי, עכשיו יהיה אפשר להתפנות לפלנצ'ים. נתחיל עם פלנץ' העליון, normal 2, ונתחיל את הסרטוט כאן, sketch, ו-center rectangle, מה המידות שלנו רק? 182 על 158. אז 182 על 158. יש לנו גם פינות עגולות, 10 מילימטר בארבעת הפינות, ויש גם כן קדחים, אפשר לעשות גם אותם אולי, של 8 מילימטר, או שבעצם אני אעשה אותם בשלב נפרד, עדיף בשלב נפרד. אז רדיוס פה, אני יכול להוסיף של 10 מילימטר בארבעת הפינות. ולנפח את זה אמרנו לעובי של 5 מילימטר. אני עושה את זה כרגע, בשלב הזה, רק כגוף מלא. כמובן כל החלק שלמטה נסתם, נסגר, אבל עכשיו אני אפתח אותו מחדש, כשאני אעשה גם את הקידוח של החורים, שאולי כדאי לעשות את זה בנפרד. יש דרך פשוטה יותר לשחרר את כל מה שבפנים. אם עכשיו אני אעשה רגע קרוס סקשן, הדרך הכי מהירה בשביל לא להסתבך היא להתחיל סרטוט חדש פה על הפייס הזה, ופשוט ללחוץ כאן convert entities. זה מעתיק לי את החלק בפנים כפי שהוא, אתם רואים, עם הרדיוסים, עם כל הקווים, ופשוט לעשות extrude cut עד ללמעלה, הנה blind או up to next, וזה פשוט יפתח אותו מחדש. זה הדבר הכי מהיר לדעתי לבצע אותו. זה אמנם מוסיף פיצ'ר, אבל זה יותר מהיר. תעשו את זה איך שנוח לכם. על הפייס הזה אפשר להתחיל סרטוט חדש, זה בשביל הקדחים. אני יכול לעשות center rectangle גם כן מהמרכז, ופה לא נתונה מידה, אבל אני יכול לדעת שהנקודה הזאת והרדיוס הזה צריכים להיות באותו מרכז, קונצנטרים. ואז פה יש קדח של 10 מילימטר, אבל לפני זה אני צריך לבחור את הקווים האלה ולהפוך אותם להיות לגיאומטריית עזר, לבנייה בלבד, כי אני לא רוצה להשתמש בקווים האלה לחיתוך, אלא רק בנקודת המרכז הזאת בשביל לבנות אליה
עיגול, רגע, נבנה פה 4 עיגולים, אפשר לעשות את זה גם בהעתקה לינארית, זה לא בעיה, equal ומידה של 8 מילימטר, ואז פשוט לעשות חיתוך עד הצד השני. Features extrude cut up to next. אז עם הפלנץ' הזה גמרנו. עכשיו הגיע הזמן לעשות את הפלנצ'ים פה. אז אני צריך על הפייס הזה להתיישר ביחס אליו, כן? ולהתחיל סרטוט חדש. כאן אני אשתמש בשני סנטר ליינים. סנטר ליין אחד כזה ואחד כזה. יש לי פה אפשרות להשתמש בסנטר פוינט ארק. מהמרכז הזה אני אוציא איזושהי מידה. וכנ"ל כאן. ותכף נגדיר בדיוק מה כל אחד מהם. אז פה הרדיוס הוא 28 מילימטר, ופה הוא 10 מילימטר, והמרווח בין המרכזים הוא 75 מילימטר. אז בואו נראה איך נעשה את זה. זה יהיה 10 מילימטר. מהמרכז הזה ביחס לסנטר ליין הזה המידה צריכה להיות 75. משהו אחד שעשיתי לא טוב, אני אמחק את הסנטר פוינט ארק הזה, אני אסרטט אותו מחדש, צריך מהמרכז לעשות אותו, זה הטעות שלי, ולרדיוס 28, נעשה אותו ככה, משהו כזה. אני יכול למחוק את כל מה שפה מהצד הזה, אני לא צריך אותו. מה שאני כן צריך זה להגדיר שהנקודה הזאת והקו הזה יהיו coincident. וכל מה שנשאר לי לעשות עכשיו זה לסרטט עוד קו, ככה, משהו כזה, ולהגדיר שהוא צריך להיות משיק גם לארק הזה וגם לארק הזה. עכשיו נשאר למחוק את השאריות, שזה פה, שזה פה, פה ופה. עכשיו זה מה שנהיה לי פה, קשת, קו, קשת. כל זה אני הולך לעשות בהעתקה לצד השני, ביחס לסנטר ליין, ועוד הפעם ביחס לסנטר ליין השני. רגע, ניכנס עוד הפעם למירור, entities, ונבחר את הקווים האלה, נעתיק אותם הפעם ביחס לקו הזה. וזה הפלנץ' שנהיה לי. אותו אני צריך לנפח לעובי של 10 מילימטר, 10 מילימטר, ואחר כך לקדוח את החורים. Feature extrude, למרחק של 10 מילימטר. עוד הפעם, לא ניבהל מזה שזה סתם לנו את החור בצד השני, אנחנו נפתח אותו פשוט בשלב הבא. מה שאני עוד צריך לעשות זה בעצם את אותו טריק גם פה, אבל הפעם זה מאונח ככה, לא מאוזן כמו פה, אלא מאונח. נעשה מחדש סקיצה. ואותו רעיון עם סנטר ליינים. רגע.
אני אגדיר שהנקודה הזאת והעיגול הזה לא נותן לי, אולי העיגול הזה והנקודה הזאת, כן, קונצנטרי. אוקיי, בסדר, אז שיהיה פשוט מרכז ביחס לעיגול החיצוני לפחות. בסדר. אנחנו צריכים לתת מידה מפה ביחס לסנטר ליין של 75 מילימטר. אותו רעיון עם הקשתות, רק הפעם במאונח ולא במאוזן. אז מהמרכז אני מוציא קשת 28 מילימטר רדיוס. רגע. אוקיי, לצד הזה אפשר. מפה, פעם מהמרכז, רגע, סנטר פוינט, מהמרכז ללמעלה, אנכי 10 מילימטר, ואני מוציא כזאת קשת, כן? איזושהי קשת כזאת. רק צריך להגדיר שהנקודה הזאת והקו הזה נפגשים, coincident, ועכשיו פשוט לסרטט איזשהו קו פה שישיק לשתי הקשתות. גם לקשת הזאת, משיק, נעריך אותו טיפה, וגם לקשת הזאת הוא משיק, ונמחק את השאריות. זה, וזה, וזה, וזה נמחקים. אולי אפילו את זה אפשר למחוק גם, פחות קריטי. עכשיו רק להעתיק ב-Mirror Entities 3 קווים ביחס לסנטר ליין, ועוד הפעם את הקווים האלה להעתיק ביחס להעתיק ביחס לסנטר ליין הזה. אוקיי. עכשיו נשאר לנפח את הסקיצה 10 מילימטר לכיוון הזה. והנה נהיו לנו שני פלנצ'ים. זהו, עכשיו נשאר רק לפתוח את הגוף. נעשה סקיצה חדשה פה. 3 עיגולים בעצם, עיגול אחד, רגע, עיגול אחד מרכזי פה, שהוא 38 מילימטר אם אני זוכר נכון, כן זה הפנימי, ופה יש עוד 2 קטנים שהם 10 כל אחד, פה ופה, פה הנה, זאת המידה, אז 10 מילימטר פה, אם אני ארחף פה מעל הרדיוס אז אמור להידלק לי פה, הנה הנקודה הזאת, אני עליה מתחיל סרטוט של הסרקל, ואותו דבר פה, העיגול מהמרכז פה, 10 מילימטר. זהו, סקיצה fully defined, אני עושה extrude cut up to next. הנה נפתח לי פה מחדש כל השטח, ואותו רעיון פה, normal to, sketch, עד שנדלק לי פה המרכז, מידה 38, מרחף פה מעל הרדיוס עד שמופיע לי פה הנקודת מרכז, וביחס אליה אני עושה עיגול של 10, וגם כן פה. Features, extrude cut, up to next. אוקיי? בסדר גמור. בוא נראה שלא שכחנו מידות. רדיוס 4 מילימטר, כן. אוקיי. אוקיי, טוב, בסדר. אז פה בצדדים, נכון, הרדיוס 4, לא, סליחה, לא 4 מילימטר, למה אני אומר 4 מילימטר? 10 מילימטר. אוקיי, אז בצדדים, זה לא 5 מילימטר שהיה פה למעלה, אלא 10 מילימטר, אפשר לתקן את זה. נלך לפילט שלנו, נבחר
נבחר להשאיר רק את הפייס כ-5 מילימטר. נצטרך לתקן את הפינות בנפרד, אולי אפילו להוסיף את הפילט לפני כן. כן. תמיד טוב לבדוק דברים כאלה, יכול להיות קורות טעויות, שוכחים לפעמים דברים, אני אמחק את הפייס, אני אתייחס לארבעת הפינות האלה. ואני אוסיף עוד פילט של 5 מילימטר פה, רגע, על הפייס הזה, אבל נצטרך לשחק איתו ולהעביר אותו לשלב מוקדם יותר. לפני השל בעצם. והנה, עכשיו זה תיקן לי את זה, כלומר בפנים יוצא לי גם כן רדיוס קטן של מילימטר, כי העובי דופן 4, אבל בחוץ הרדיוס הוא 10, פה. וזהו. נשמור רק את השינויים. זה הגוף. זה הכל חברים. אם יש לכם איזה שהם שאלות על תהליך הבנייה, כמו תמיד אתם יודעים שאתם מוזמנים להגיב פה למטה בתגובות לסרטון. ואם יש משהו יותר אישי אז גם לשלוח שאלות למספר הוואטסאפ שמופיע למטה. מוזמנים גם להיכנס לאתר של הקורס של המינהל הטכני, וגם להירשם לערוץ שלנו ביוטיוב של המינהל הטכני. לסרטון הזה לשים לייק בנועל וללחוץ על הפעמון שיגיעו לכם תזכורות על כל סרטון הבא שיוצא אצלנו בערוץ. זה הכל חברים. כל טוב שיהיה לכם, ניפגש בסרטון הבא. להתראות.